חבר הכנסת שמחה רוטמן, שלום. שלום. שראש ועדת חוק חוקה ומשפט, הציונות הדתית. אני רוצה להראות לך דברים שאומרת היום מהנשיאה חיות בדיון בבג"ץ. הנה. אז השאלה מה הכורח והצורך המיידי בחקיקה, בניגוד לכלל שאדוני בעצמו אומר שהוא הכלל הרצוי, שכאשר יש חקיקת יסוד או תיקון בחוק יסוד שיש לו השלכות משטריות, עדיף שזה יהיה פרוספקטיבי ולא בתחולה מיידית, ופה סוטים מהכלל הזה שאדוני בעצמו אומר שהוא הכלל הרצוי. האם יש איזה צורך מאוד דחוף ומיידי לעשות את זה? הכלל פה הוא כלל רצוי. אומרים חבריי, בכלל נושא הנבצרות הוא לא על הפרק, אז מה בוער? מה שבעצם אומרת חיות, חבר הכנסת רוטמן, זה לא שתקן עוול, באתם להגן על ראש ממשלה ספציפי ששמו בנימין נתניהו, מפני... כן, לפרשנות שלי, היא לא אמרה את זה. כן, אני אומר. אני אגיד שבעצם הסאבטקסט זה, אם אתם רוצים לתקן עוול ולקונה בחוק ולהסדיר את המצב בישראל, מה עצה לכם הדרך? מה פתאום מעכשיו לעכשיו? זה מריח ונראה והולך כמו חוק לטובת נתניהו. תראה, לפני שאני חושב שהטיעונים, הטיעון וכאשר הנושא הזה עלה בהקשר לחוקי יסוד אחרים ונטען על ידי הייעוץ המשפטי לכנסת, אז בוועדה, שחוקי יסוד הם צריכים לחול מכאן ולהבא וצופה פני עתיד ולממשלה הבאה ולא בתחולה מיידית. עשיתי אז איזושהי תצוגת תכלית קטנה, עברתי לדעתי על 70 תיקונים לחוק יסוד הכנסת שנוחקקו, לחוק יסוד הכנסת ולחוק יסוד הממשלה, וראיתי שלמעט אחד, אף אחד מהם לא היה צופה פני עתיד, והאחד שהיה צופה פני עתיד, זה היה בגלל שהוא היה במסגרת התיקון לחוק בחירה ישירה, ובאמת תיקן את דיני הבחירות, והוא באמת היה צריך להיות צופה פני עתיד. כל השאר, לרבות ממשלת חילופין, חלו באופן מיידי. ולכן מדובר בטיעון פייק. לצערי, הוא נאמר על ידי הייעוץ המשפטי, צריך לומר לזכותו של הייעוץ המשפטי לכנסת, הוא נאמר גם בוועדה, אבל מדובר בטיעון פייק, פשוט עובדתית לא נכון. תשמע. שנייה. שנייה רגע. הייתה עתירה עוד בפברואר לדעתי, נכון? או במרץ, שאמרה ראש הממשלה מתערב ברפורמה, בניגוד להסדר העניינים, ולכן הייתה עתירה, רק שנייה. אבל אמרה נשיאת העליון, הקשיבה, אתה הקשבת למה שהיא אמרה? בוודאי. היא אמרה, זה מדובר הרי בעניין תיאורטי, אחד לא מתכנן להוציא לנבצרות. אז אם מדובר בעניין תיאורטי שאף אחד לא זה, וגם אמר את זה פולקמן, ואני רואה אותו מעניין, ואני חושב שהוא צודק, רק שהיועצת המשפטית אומרת אחרת. ואתה אומר עכשיו אחרת. אז אני מנסה להבין. אני מנסה לנתח... להבין אזרח במדינת ישראל. אני מנסה לנתח את מה שאני רואה שהקואליציה עושה. הקואליציה הולכת במרץ לחוקקת תוך שתי שניות חוק, כדי בעצם, בתגובה לעתירה, מהר מהר. אבל התיקון, החוק הזה, הוא תיקון מבהיר או תיקון מהותי? שאלה, זו שאלה שעומדת בבסיס הדיון. היא לא שאלה צדדית. אני לא לוקח אותך עכשיו לאיזה משפטיזציה. האם התיקון הזה הוא תיקון מבהיר או תיקון מהותי? אמרו מחוקקים, זה תיקון מבהיר. למה אנחנו צריכים אותו? לא יודע, כי יש לי יועצת משפטית שמשהו לא ברור איתה, אולי צריך להוציא אותה לנבצרות, שבמקום שכאשר שואלת אותה הממשלה, האם קיימת דיונים? זו שאלה שקרתה. אני מקריא אגב מתוך כתב התגובה של היועצת המשפטית הראשון, שהיה הרחיק לכת בהזייתו. אבל האם קיים דיונים בהוצאת ראש הממשלה לנבצרות? עכשיו, אם היא הייתה אומרת מה שאמר היום ענר אלמן, ואז עשה פליק פלק, כמו שאשלי, אם הוא היה אומר, או הייתה עונה לו היועצת המשפטית, רבותיי, א', לא קיימתי דיונים, וב', זה בכלל לא בסמכותי, לא יקרה, לא יהיה, שלום ותודה, סוגרת את הסיפור, לא היה צריך, לא תיקון מבהיר, ולא חקיקה, ולא כלום. אז אבן שזרקה יועצת משפטית לממשלה אחת, לבאר, אי אז בתחילת ימיה של הממשלה, שבמקום להגיד את האמת הפשוטה, לפי מה שהיא אומרת עכשיו, סליחה, היא שינתה את דעתה, אז את האמת הלא פשוטה שהיא אומרת עכשיו. בקיצור, יש לנו יועצת משפטית לממשלה, שבמשך שנה מטרללת את מדינת ישראל, ולא עושה את תפקידה. את יועצת משפטית לממשלה, תגידי, סמכותך או לא סמכותך? תשובה ברורה. השאלת נבצרות של ראש ממשלה לא יכולה להיות תלויה במה אכלה לארוחת בוקר גלי בירב מיירה. פשוט לא יכולה. למה אתה מתכוון כשאתה אומר לא ברור מה עובר עליה? לא ברור מה עובר עליה. מה זה אומר? לא ברור. הדבר הזה הוא בסמכותך או לא בסמכותך? כן או לא? שאלה פשוטה. עכשיו, יועצת משפטית שלא יודעת לענות לשאלה הפשוטה הזאת, והנציג שלה מגיע לבית המשפט העליון אחרי שהוא התכונן לדיון, אחרי שמכינו שלוש תגובות. זה לא איזה משהו שנשלח. בכל זאת, רוטמן, אתם לא מפטרים אותה. שנייה, אני לא מפטר אף אחד. אני בכנסת. רק שנייה, שלי. אבל אני בכנסת, לא מפטר אף אחד. אבל אני אומר שוב, הנציג שלך התכונן לדיון, הוא מקצוען, עד כדי כך מקצוען, שאת טוענת שבגלל שעמדתך המקצועית היא כל כך בטון ברזל, אם הממשלה לא מסכימה לעמדתך המקצועית, אז צריך איזה מישהו אחר שייצג, כי את אפילו לא יכולה לייצג. מר רוטמן, מר רוטמן, אם אתה אומר, זה לא ספציפית לנתניהו, אנחנו רוצים לתקן לפוליטיקה. זה לא עניין בכלל של נתניהו. לא נתניהו, אז מה מפריע לך? כי לא, מדינה דמוקרטית לא יכולה לחיות
באי ודאות, תקשיב, כן. אף מדינה. כן. אתה יודע, יש, היה סדרה, Designated Survivor. אבל היא חיה ככה כבר שנים ארוכות. לא, היא לא חיה, כי לא היה, כי כל יועץ משפטי ראוי לשמו, או ראוי לרישיון עורך הדין שלו. אבל אפילו כדי לנקות, רוטמן, שנייה, תן לי רק להשלים את השאלה. אתה לא נותן לי להשלים את השאלה. אתה לא בוועדה. זה מניפולציה מה שאני עושה לו. אתה לא נותן לי להשלים את השאלה. בכיף. תשמע, אם אפילו כדי, למראית עין, לנקות חשד שזה חוק פרסונלי, תגיד אין בעיה, מהכנסת הבא, מה כל כך בוער אם אתה אומר שאין משהו כל כך קריטי? כל מדינה נורמלית, אני התחלתי לספר, שאני חוטא, לצערי לא הצלחתי לראות את כל הסדרה הזאת, כי אני עסוק מדי בוועדת חוקה. אבל יש סדרה שנקראת Designated Survivor. בארצות הברית, כאשר נשיא חס ושלום קורא לו משהו, אז הוא הולך לסגן נשיא. כשזה לא הסגן נשיא, אז היה איזה מקרה שהיה באירוע, בסדרה, התפוצצה פצצה בסנאט, אז הצליחו, נאלצו להגיע לבן אדם שבזמן אירועים ממלכתיים משאירים בבונקר, כדי שאם יקרה משהו ידעו מי הנשיא בכל רגע, כי הצבא צריך לדעת ממי הוא מקבל הוראות. לא משאירים דבר כזה ליד המקרה, או ליד הקריזה של המשנה למתמחה של הפרקליט המדינה. זה לא עובד ככה. במדינה אתה צריך לדעת מי נותן את ההוראות, מי לוחץ על הכפתור האדום. ואם, עכשיו, נשאלה היועצת המשפטית שאלה, אי אז בתחילת ימי הממשלה, בעקבות עתירה, אולי שלך, אולי של חבר שלך, אותו אומר, מארגון אחר. נשאלה שאלה, גברתי היקרה, okay. האם השאלה מראש הממשלה נמצאת אצלך או אצלי? זה השאלה שהיא נשאלה. ובמקום להגיד תשובה פשוטה, מה שכל עורך דין דרגה מם צריך לתת, התשובה היא לא אצלי. או כן אצלי, זה לא או כן, אין שם אי בהירות, אסור שתהיה אי בהירות בשאלה הזאת. היא התחילה לגמגם, אמרה מגמגם, אמרה הממשלה, אמרה הכנסת, רבותיי, מאחר והסוגיה הזאת אסור שיהיה באי בהירות, הצבא צריך לדעת למי הוא מקשיב לתקוף באיראן, השב"כ צריך לדעת מי ממונה ומאשר לו הזנות סקר. אין שום קשר לנתניהו? בוודאי שיש קשר, כי יצרה את אי הבהירות הזאת סביב נתניהו. לא! אם היא לא הייתה יוצרת את אי הבהירות, לא היה צריך את התיקון המבהיר. מי שיצרה את אי הבהירות המטורללת הזאת, שאף מדינה נורמלית לא יכולה לחיות איתה, זה היועצת המשפטית לממשלה. עכשיו, עד כדי כך יצרה אי בהירות, שמגיע אדם, שאני בדרך כלל מאוד מכבד את כישוריו המקצועיים, הופעתי מולו בהרבה תיקים, היה מאוד תענוג, ענר הלמן, משפטן בכיר, אתה מסתכל ואתה אומר, האלף לא מתחבר לבית. כן, אני חושב שהוא רצה להגיד עליו סמכותה, אבל יש מקרה קיצון שאני לא יודע לשלוח. אין, יש מקרים. יש, והחוק נועד להגיד אין. כדי שיהיה ברור שאף אחד לא יהיה ספק. אומר לך, רוטמן, תשמע, היא יצרה את הבעיה, היועץ המשפטי, או היועץ המשפטי לממשלה, אנחנו באנו בסך הכל להסדיר מצב שבלעדיו מדינה לא יכולה לתפקד. קודם כל להתענג על זה שיושב פה שמחה שהיה פעם משפטן והיום פוליטיקאי, ואתה שואל אותו שאלה, וכל מה שהוא עושה זה מתגולל על יועצת משפטית לממשלה. מדהים. הכנסת הולכת וחוקקת חוק פרסונלי לחלוטין, ואיך אומרת את זה, אגב, הנשיאה חיות היום? החלומות שלכם, קרי העותרים שחולמים שהוא יצא לנבצרות, והחרדות של המשיבים בצד השני. נוצר פה איזשהו מצב חרדתי שהיועצת המשפטית לממשלה תוציא לנבצרות, ואומר את זה, ואגב, אמרה גם היועצת המשפטית לממשלה במכתב תגובה, באותו מכתב ריאלי או לא? באותו מכתב תגובה אמרה, אני לעולם לא דנתי בזה. זה ריאלי או לא? היועצת המשפטית מעולם לא הוציאה שום יועץ משפטי, לא הוציא לנבצרות. זה לא נכון. גם כשאריאל שרון, שחטף את הסטרוק שלו, את השבץ, היועץ המשפטי דזמני מזוז פנה לממשלה ואמר לה, עליכם להתכנס לדון בהוצאתו של שרון לנבצרות. זה ההליך, זה מה שקורה. עושים פה כחלק ממסע דמוניזציה שנמשך כבר כמעט שנה ליועצת משפטית לממשלה, כל פעם דוחפים איזה משהו אחר לסיפור הזה, ושים לב, אבל שים לב שיש פה עכשיו דיון שלם, אחרי שחוק פרסונלי חוקק, אחרי שראש ממשלה מפר את הסדר ניגוד העניינים שלו, אחרי שכל המדינה מתרללת, ובסוף על מה אנחנו דנים? רגע, על מה אנחנו דנים? על היועצת המשפטית לממשלה. נכון, זה האירוע. אין ספק שיהיה אירוע, היא מחוללת האירוע. האירוע, ודרך אגב, והמביכה באירוע. אז אני רק רוצה לתת רק את הפן המשפטי הקטן, כי בסוף זה אני כאן. כל הסיפור של הנבצרות נועד לדבר אחד ויחיד, והוא לייצר רציפות שלטונית באשר נבצר מראש הממשלה לכהן משלל סיבות. אני סבור דרך אגב שראש הממשלה נאשם בפלילים שלא יכול לנהל את הממשלה, את המדינה בפועל, אמור להיות מוכרז כנבצר, אבל אני שם את זה רגע בצד. מה שעשה החוק הזה, המחורר ועל הספידים שהם עשו לנו את זה אחרי שעשו את דרי ואחרי שעשו את דבריה, וכמו כל החקיקה הרעה שהכנסת הזאת מביאה לנו והסבירות, זה לא דיברנו, זה לייצר מצב הפוך. היום החוק לא ברור, ראינו מה קרה לפני 3 שבועות שראש הממשלה התייבש, קוצב לב, אני לא יודע, יצא לנבצרות לא ברורה, לא על פי החוק, משהו שלא פנו על פי הדברים שהיו אמורים לעשות. כל החקיקה המוטרפת הזאת, שהכנסת רצה קדימה ופשוט מחוקקת כדי לסגור איזשהו משהו ספציפי, מתוך איזושהי חרדה, אני לא יודע של מי,
יוצרת לנו באגים חקיקתיים שכולנו נשלם עליהם. שמחה, רק עוד שנייה. מוסי, אני איתך. אני ממש שלושה דברים קצרים. אחד, זה חוק פרסונלי, זה ברור. מי שיצר את המלגן זה לא היועצת המשפטית לממשלה, זה ראש הממשלה שנאשם בפלילים, ואנחנו זוכרים מה הוא אמר על מי שנחקר בפלילים. אבל רוצה להגיד דבר אחר. חבר כנסת רוטמן אמר, אנחנו לא יודעים, מדינה צריכה לפתור את אי-הוודאות. אי-הוודאות קודם כל צריכה להיפטר בזה שראש הממשלה יחויב למנות ממלא מקום לראש הממשלה. משום שברוב המקרים שהיו לנו עד היום ויכולים לקרות, לא מדובר על משהו של ספק נבצרות. להזכיר רצח רבין, להזכיר מה שקרה לשרון, היה ממלא מקום ראש ממשלה, והיה ברור מי מחליף אותו. אם חלילה כאן יקרה מקרה, תתכנס הממשלה, וכמו שהממשלה הזו לא מסוגלת כלום לקבל, ואני מדבר גם על הממשלות הבאות, לא תהיה מסוגלת גם לקבל את הדבר הזה. זה, וזו הסכנה האמיתית ביותר. קודם כל צריך בחוק לחייב קביעה של ממלא מקום ראש ממשלה, ובלי חוק נתניהו צריך לעשות את זה הלילה. רוטמן, בעצם אם רציתם בסדר להגיד, בוא נסדיר את המצב של מתי ראש ממשלה כשיר, לא כשיר ומי קובע. איפה יש איזושהי הסדרה בהצעות שלכם לגבי שקיפות מצב חוק? שקיפות, אנחנו עברנו את שלבת. השקיפות של המצב הבריאותי שלו, הוא מחויב דיווח, לא מחויב דיווח. כל הסיפור שקרה בשיבה, כן מתייבש, כן קוצב לב, לא קוצב לב. אתה יודע, כמי שמסתכל קצת על העולם, בארצות הברית יש כללים מאוד מאוד ברורים לחובת הדיווח של נשיא לגבי מצבו הבריאותי, או של רופאיו, כנל לגבי מינוי ממלא מקום. זאת אומרת, וזה שוב נותן את התחושה שעניינכם הוא לא הסדרים תקדים של מנהל ושל שלטון, אלא משהו שקשור בקוניונקטורה ספציפית. החוק עצמו, אני חושב שהוא מבהיר את המצב הקיים. אני הבנתי, כשיצאו הפושים הראשונים, הבנתי שמסתבר שאחרי שהיועצת המשפטית בממשלה חשבה שצריך לבטל חוק יסוד, מסתבר שגם היא חשבה שמדובר במבהיר את המצב הקיים, ואז הסתבר שלא, ואז הסתבר שכן. מר רוטמן, אני לא הצלחתי לצאת ראש, אתה כמו המורה שלי בתיכון, הייתי עונה אמר, זו תשובה נכונה לשאלה אחרת. אתה עונה על מה שאתה רוצה. אני רוצה להתייחס למה שאתה אומר. בוא נניח, אני בהחלט חושב שצריך לדעת מי ממלא מקום לראש ממשלה באופן קבוע. יכול להיות שצריך גם שיהיה חובה למינוי כזה. אבל, כדי שממשלה, יכול להיות, יש לי כמה משימות חקיקתיות קודם. כן. ויותר בוערות. אני יכול להסביר לך גם למה. אבל, אני בהחלט חושב, אבל, אם הבחירה בשאלה מתי עובר השרביט, מי ראש הממשלה, לממלא מקום ראש הממשלה, נמצאת בידיים של גלי בערב מיארה, על גופתי המתן, אם אני ממלא מקום. למה? כי אז אני בעצם אומר, כן. גלי, תבחרי, מי מתאים לך כראש ממשלה? אבל היא לא. עכשיו, כן. עכשיו, זה לא בידיים אבל שלה? אבל זה לא בידיים שנייה, שלה. שנייה, תומר, זה לא בידיים זה שלה? לא, זה נאמר. שנייה, תומר, זה לא בידיים שלה? תומר, אגב, זה בידיים. יש לי שאלה פשוטה. רגע, אבל זה בידיים או לא בידיים שלה? לא, וזה גם נאמר. אז למה אתרתם לבקש ממנה להכריז דבר כזה? אם זה לא בידיים שלה? אני שואל, אם אתם... אתה מטעה את הקהל בבית. מה הקשר אליה אבל? אבל הסברת שזה לא בידיים שלה, ואתה אתרת שהיא תטפל בזה. היועץ המשפטי לממשלה שמנחה את הממשלה לפעול על פי חוק. הבנתי, אז זה כן בידיים שלה. קודם לטעמנו, הייתה צריכה לפנות לממשלה ולבקש שידון. ולהגיד להם, תוציאו אותו לנבצרות. לבקש שידון בבקשה. טוב, אגב, לטעמי, להוציא חוות דעת. לא לבקש. להוציא חוות דעת. רואי, נאמרת את זה, החוות דעת הזאת, ואז ידון בית משפט, ואז יקבל הממשלה החלטה פה אתה לא המנהל, אז עכשיו עסקה... אתה יודע מה משותף לוועדת חוק חוקה משפט ולפה? כן. שלא נותנים לי לדבר. עסקה...